ג' באייר תש"פ הוא יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אנו מתייחדים עם זכרם של גיבורנו אשר חרפו נפשם למען כינונה של מדינת ישראל והבטחת קיומה. לפתיחת אירועי יום הזיכרון ה-72 לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, משמר הדגל יתפוס מקום והדגל יורד לחצי התורן. השנה הזו ערב לא רגיל, שלא כמדי שנה בה אנו מתאחדים חבוקים איש בזרועות נפשו של רעהו, השנה החיבוק הזה נעשה מרחוק. אך הריחוק הפיזי מעצים את הערבות ההדדית שלנו ואת תחושת הביחד, כי לעד נשמתנו תהיה קשורה עם אהובים, עם אהובים שאינם, והאחד עם השני. הערב ראשינו מורכנים. אומה שלמה מוקירה 23,741 הנופלים אשר בדמם יוצרים את הפסיפס הישראלי. הם בני האומה, הם הגאווה שלנו. אנו זוכרים את נופלנו, מבכים את אובדנם ומעלים על נס את מורשתם. ערכי הגבורה, הרעות וההקרבה, את אהבת האדם, אהבת הארץ, אותה ארץ אשר למענה מסרו את חייהם. הערב אשקלון כואבת וזוכרת. משפחת העיר אשקלון מבכה את בניה ובנותיה אשר מסרו את נפשם בעת מילוי תפקידם על הגנת העם והארץ משנת תש"ח ועד היום. תפילת יזכור הינה תפילה ששורשיה הקדומים. בתפילה זו אנו מבקשים שיזכרו נשמות הנופלים בליבנו ושנשמתם תהיה צרורה בצרור החיים בגן עדן לעולמים. יזכור. יזכור אלוהים ויזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאהבים והנעימים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהיליית המודיעין והביטחון, ואנשי המשטרה אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. וכל אלה שנרצחו בארץ ובחוץ עלה, בידי מרצחים מארגוני הטרור, זכור אלוהים ויזכור עם ישראל, והתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש, אשר מסרו נפשם במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. להדלקת משואת זיכרון, אני מתכבד להזמין את הגברת דוריס יתים, יתומת צהל, ביתו של ז'ילבר תמר, זיכרונו לברכה, שנפל במלחמת יום הכיפורים, בקרבות נגד המצרים, בן 31 בנופלו. הערב יבער ליבנו, יבערו ברחבה זו שבע אבוקות לציון שבע מלחמות ישראל ושבעת עשורי ישראל, וליבנו יזעק בדממה רועמת את חיסרון אהובנו שאינם, בתקווה שהזעקה שלנו תפער אי שם למעלה שער של רחמים. בעיר הישנה ורש בה מכל פינה, אני מכיר כבר את דרכי בדרך אל שער הרחמים.
לא מביט סביב, לא מקשיב. איש חולם אני, וכך היה תמיד. אבל מכיר כבר, מכיר כבר את דרכי. הדרך אל שער, שער הרחמים. חי פעם, רק פעם, יש טעם, אין טעם, עם כוח, בלי כוח, שר הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משר הרחמים. השלטים מעל החנויות משקיפים על החובות. בתוך ליבי יש צעקה והיא גדולה. ארו לי את שער, שער שער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משער הרחמים. בואי איתי יחד, בואי מתוך הפחד, כי את גם את חלק משאר הרחמים. דבר ראש עיריית אשקלון מר תומר גלם למשפחות השכולות ולתושבי אשקלון. תושבי אשקלון, משפחות יקרות, צפירת הדומייה עדיין מהדהדת, הדגל הורד לחצי התורן, נרות הזיכרון דולקים בכל חלון, ואנו ניצבים כאן בראש מורכן ומתייחדים עם זכרם של 427 בנינו ובנותינו תושבי העיר שנהרגו בהגנה על המולדת בפיגועי טרור רצחניים ואכזריים. השנה הרחבה בה אנו עומדים אמנם ריקה מאנשים, הקהל איננו, ואתם צופים בנו מבעד למסך. אבל אני בטוח כי אין לב אחד באשקלון שאינו פועם ביחד עם ליבן של המשפחות השכולות ומזדהה עם צערן וכאבן הקשים מנשוא, על אובדן היקר להם מכל, אובדן האב שהלך למלחמה ולא ישוב עוד, אובדן הבן אלם החמודות שהבטיח כי השבת הוא בבית אבל לא קיים זאת, אובדן האם, הרעיה, האחות, החברה, אובדן החיים בטרם עת. בטרם הספקתם לומר שלום כמו שצריך, בטרם חיבקתם חזק בפעם האחרונה וליטפתם ברוך את הפנים המחייכות, בטרם נפרדתם, ואתה לא תוכלו לעשות זאת לעולם. אתה נותר רק חלל עצום שנפער בלבכם ובחייכם, הופך ברגע אחד מר את מי שהיה איתנו כל כך מוחשי ופיזי לזיכרון אילם, לתמונה על הקיר, לעוף בלתי מושג ועצוב, עצוב כל כך. שאנו בוכים על החלל שנשאר, אנו בוכים על כל מה שהיה יכול להיות, על החלומות שהתנפצו, על השאיפות שנמוגו, על העתיד שדמיינתם עבורו, המשפחה שהיה יכול להקים, המקצוע שהיה יכול להשיג, העולם שהייתם רואים יחד,
הנכדים והנינים שכבר לא תזכו לראות ממנו וממנו. לכן הן בפינו מילות נחמה, כל המילים שבעולם לא יפיקו כדי לשכך את הכאב ולהקל על היגון שמלווה אתכם שעה שעה, בלילות ובימים, בשבתות ובחגים. אנחנו כאן כדי להיות לצדכם, לחלוק איתכם את הזיכרונות ולשמוע את הסיפורים שמאחורי התמונות. אנחנו כאן כדי להביע את הערכה העצומה שלנו על ההקרבה שלכם למעננו, למען שלומנו ולמען קיומנו ועתידנו בארץ ישראל. ומול תעצומות הנפש שלכם אנחנו עומדים ומצדיעים לכם בהערצה ושואבים מכם את הכוח, את הנחישות לעשות הכל, אבל הכל על מנת שהאובדן שלכם לא יהיה לשווא. מגילת העצמאות של העם היהודי נכתבה בדמם ובזכות גבורתם של בנינו ובנותינו. לצערי מאז הרבה לא השתנה, ואנחנו עדיין חיים על חרבנו. מדי מספר חודשים אנו מוצאים את עצמנו בסבב הסלמה המאיים על ביטחון תושבינו ומפר את שגרת חיינו. למלחמה התמידית שלנו על הבית, על הארץ, על החלום, נוסף בחודש האחרון גם המאבק נגד מגפת הקורונה. וגם במערכה זו חיילינו היקרים הפגינו מסירות, נכונות וערבות הדדית לכל משימה אליה נקראו. על מדינת ישראל וממשלת ישראל לחתור לשלום ולביטחון בכל הכלים העומדים לרשותה, בין אם בקידום הליכים מדיניים ובין אם בלחימה מול ארגוני טרור ומדינות הקוראות להשמדתנו. זאת המחויבות שלנו כלפי הנופלים, כי במותם ציוו לנו את החיים. ולמענם נמשיך לשאת את הלפיד, לפיד עם אור גדול של אחדות, גבורה ותקווה. מחר בשעה הזאת נציין במעבר אחד והמוכר עד כאב את יום העצמאות ה-72 למדינת ישראל. ובליבנו תפילה שנזכה להביא לגבורת עולמים את חיילינו, סגן הדר גולדין וסמל ראשון אורון שאול, זכרם לברכה, ולהשיב אלינו את תושב העיר אברה מנגיסטו המוחזקים בשבי החמאס בעזה. שיחדלו מקרבנו הנופלים והנרצחים, ושעושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ונאמר אמן. תפילת אל מלא רחמים מפי החזן ישראל קרבר. אל מלא רחמים שוכנה במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, מזהירים לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל, במחתרת ובצבא הגנה לישראל, וכל נפגעי פעולות האיבה שנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם, עם והארץ. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים ונשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהי מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ויעמדו לכל ישראל לזכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. קדיש מפי מר שמואל אסרף, אחיו של הנופל יצחק, זכרונו לברכה, אשר נפל ביום ד' במר חשבן תפשין כ"ט, בעת מילוי תפקידו בהפגזה על הבונקר בו נלחם, באזור תעלת סואץ, בן 18 בנופלו. התגדל והתקדש שמר הבא, אמן. בעלמד יברך קירותי ואמליך מלכותי ויצמח פרוקני ויקרב משיחך, אמן. בחייכון ובמכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן.
יהיה שם הרבה מברך לעולם ולעולמיים, היה יתברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתעלל שמי דקודשה ברכו לעילם בכל ברכתה שירתה צבחתה בנחמתה דאמירם בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלם הרבה משם היה חיים ושווה וישועה ונחמה וסזפה ורפואה וגולה וסלחה וחפרה ורבע בצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. יהיה זכרם ברוך. חיים שלי. לפני הצבא הוא דובב את הסרטים של ספיידרמן. דוד שלו היה לו את אולפני זאונד בישראל. הוא אמר שספיידרמן זה אדם מיוחד, שהוא יכול לעוף ולשיא כל דבר. ליטאי זה הספיידרמן שלי. הוא נותן לי מעוף, נותן לי כוח. הוא הסימן דרך שלי. גם אם הוא לא פה, הוא פה בשבילי. זה מקומתה של נתי, כשזה עליי אני באמת מרגישה אותו איתי. זה פרט שהוא מסמל הרבה, במיוחד לי. גם עצם המחשבה שזה היה עליו וזה היה משהו שכאילו ליווה אותו כך הרבה. זה היה שלו. היום לפנות בוקר חדר מחבל חמוש לתוך שטח מדינת ישראל. כוח של גולני הגיע במהירות ופוגע במחבל. לצערי, יש לנו לוחם אחד הרוג. הייתי בת 12, זה היה איזה 3 ימים לפני הבת מצווה שלי. מבחינת הגיל, אני זוכרת שכשבכיתי זה היה כי ידעתי שאח שלי לא יגיע לבת מצווה שלי. האחי הגדול לא יהיה שם, כאילו, וידעו עם האופי שלו הכל כך שמח, הכי דומיננטי בעולם. איך עושים את זה בלי? אני חושבת ששכול זה סיפור שהוא בלתי נגמר. אתה כל יום למד עוד ועוד, אם זה על עצמך ואם זה בכלל על מה זה אומר להיות אח שכול בן למשפחה שכולה. אני כן יודעת שזה משהו שקשה מאוד להשלים איתו. אבל הוא גם, אני מודה לשכול הזה בעצם באיזשהו מקום, כי הוא הפך אותנו, אותי, למי שאני, את המשפחה שלי, להכי מאוחדת שיש. ילד שלי. תמונה שלך הייתה ביום בהיר אחד. דבר אחד לא קיימתי, בהבטחות. אמרתי לך שאמא היא מעל הכל. אני לא הצלחתי להשאיר אותך בחיים. כי כמה שהתחננתי לבורא עולם, שישאירו אותך, רק אותך ואותי כך באותו יום, זה לא עזר לי. אני לא אהבתי את ימי העצמאות, מי כמוך יודע, כי היה לי קשה לראות אנשים בין כאב ואחר כך חוגגים. שנים אחרי, זאת אני. אף פעם לא הרגשתי בתוך הלב שלי שאח שלי נהרג, שאח שלי איננו. אף פעם לא האמנתי שהוא פה מתחת לאבן, מתחת לדבר שהוא כל כך רחוק מאיתנו, מבני אדם. בבית שלי הוא מאוד חי, אם זה בדיבור ואם זה בנוכחות, זה לא נתי היה, זה אם נתי, כך וכך. הוא היה מצחיק, כל הזמן מחייך, כמו אבא, כמו חבר, כמו אח. אני זוכרת שלא הבנתי את המושג של מה זה לאבד אח. עכשיו, בדיעבד, אחרי שהתבגרתי וגדלתי, אני מרגישה מה זה החוסר הזה. מצד שני, זה מרגיש נורא, כאילו, הכל עוד פה. אתה היית היחיד שלי. כל מה שרצית, נתתי. כי ככה רציתי. אולי באיזשהו מקום, בתת מודע שלי, פחדתי שתלך לי מוקדם. והלכת. אני חושבת שכיום, היית בן 37. אתה יודע מה המשמעות של זה? שבטח היית נשוי, יהיו לך ילדים. אני הבטחתי לך שאני אהיה המטפלת של הילדים שלך. כל פעם שואלים אותי מי היה ליטאי. ליטאי אוהב אנשים. השארת לי את הנתינה שלך, שהיא נתינה אינסופית. זה אתה ליטאי. אני זוכרת שכשהוא נהרג, החצון הכי גדול שלי היה ללבוש את המדים האלה, ובאמת הגעתי להיות משק כיתה בגדוד שלו, בגדוד 12, בגולני, וזה היה השירות הכי משמעותי עבורי. אני רוצה
רוצה להאמין שהוא גאה בי. הוא כל כך איתי, יותר מאי פעם, וזה מרגש אותי, כי כמה שהוא לא איתי, הוא איתי. לקחתי לי מטרה שאם ליטאי כאן ואני כאן, זוכרים אותו תוברת ואנשים לא מכירים ופתאום מגלים, את האמא של הילד ההוא שנהרג אז ביום העצמאות. את לא מבינה כמה כוח נפשי זה נותן, כי אוי, זוכרים אותו. כל עוד שאתה חי, הילד שלך חי, הוא הולך איתך. יש שירים ספציפיים שמחברים אותי למאורם, או מחברים אותי לבן אדם. כאילו הוא כתב לי את זה, או הוא רצה שאני אשמע את זה. יש את השיר מאור גדול של אמיר דדון. היום הוא חסד הרבה יותר מכל פעם. והייתי רוצה שהוא יכיר אותי היום, יותר מפעם. למרות שעוטפים אותי בחום של אהבה, יש לי אין ספור חברים וחברות, אבל אין לי אותך. אני פשוט מתגעגעת אליך. ולך קראתי בהערה בעיניים, אני זוכר, הייתי נשמה. רק איתך מעל ריחפתי בשמיים, פתאום נפלתי לבד לאדמה. לא נותר דבר מלבד הגעגוע, הזמן עובר לאט לאט, שעה שבוע. כבר שנה כמעט והעולם רגוע, ורק עולי זועק עכשיו, תגידי מדוע. הייתי בגן עדן ועכשיו הלב פצוע, זה סיפור כל כך ישן וידוע. ולך קראתי ברח ביניים, אני זוכר, הייתי נשמה. רק איתך מעל ריחפתי בשמיים, פתאום נפלתי לבד לאדמה. החיים זרמו, הכל היה קבוע, אפשרנו אז בשני קולות בלי זעזוע. והיו לילות של צחוק ושעשוע, אבל עכשיו יש בקולי מיתר קרוע. הייתי בגן עדן ועכשיו הלב פצוע, זה סיפור כל כך ישן וידוע. ולך קראתי ברח ביניים, אני זוכר, הייתי נשמה. רק איתך מעל ריחפתי בשמיים, פתאום נפלתי לבד לאדמה. ולך קראתי פח ועיניים, אני זוכר, הייתי נשמה. רק איתך מעל ריחפתי בשמיים, פתאום נפלתי לבד לאדמה.
נשמה. דבר יושב ראש יד לבנים, מר יעקב מושיאשוילי, אביו של הנופל נתנאל זיכרונו לברכה, שנפל ביוד א' בסיוון תשע"ב בהתקלות עם מחבלים, בן 22 בנופלו. אחיי ואחיותיי בני משפחת השכול, תושבי אשקלון היקרים, בליל הסדר השנה המילים מה נשתנה מהאגדה קיבלו משמעות רבה. את השאלה מה נשתנה אני שואל גם היום, מה נשתנה היום הזה משאר הימים? בצל מגפת הקורונה אנו מציינים את יום הזיכרון השנה בדרך שלא אורגנו לה בשנים קודמות. כל אחד מאיתנו מרגיש את הבידוד וההגבלות הקיימים בימים אלו. לנו המשפחות השכולות זה מקבל משמעות יתרה, במיוחד שאיננו יכולים לעמוד ליד קברי יקירנו. עבור מי שאיבד את היקר מכל, כל יום הוא יום זיכרון. איננו זקוקים ליום הזיכרון בשביל לזכור. אנו זוכרים את יקירנו יום יום, רגע רגע. בשמחה ובעצב, בשגרה ובעת משבר. הפצע שלנו אינו נרפא לעולם. הכאב אינו מרפא. אין נחמה ולא מנחם. הזמן שחולף רק מחדד את תחושת ההחמצה וההפסד ומגביר את הגעגוע. שום דבר אינו ממלא את החלל. את השכול פגשתי לפני 8 שנים בעת נפילתו של בני סמל ראשון נתנאל מושיאשוילי, השם ינקום דמו, בקרב עם מחבלים באזור כיסופים, לוחם וחובש פלוגתי בחטיבת גולני, והוא רק בן 22. ומאז העננה אינה חולפת. גם בשמחות אנו חשים דקירה חדה בלב. היא נושאת עמה את דמותם של הלוחמים שנפלו במערכות ישראל. איך בגרו כל חבריו? למדו, נישאו, הקימו משפחות, והוא, הבן שלנו, הבת שלנו, האח, הבעל, יישארו כפי שראינו אותם לרגע בעת פרידה. לא משנה איך אתה סופר את הזמן, בשנים, בשעות או בדקות, בכולם החיסרון והגעגוע הוא עצום ולא מדיד. בכל יום זיכרון אנו נפרדים בתפילה לשלום, בכך שאנו מבטיחים שנדע כולנו וידע העולם, שאנו ממשיכים בדרכם של הבנים והבנות, בדאגה ושמירה על מדינת ישראל, עליה הם מסרו את נפשם, וכמובן, נמשיך להתפלל יחד איתכם משפחות יקרות, שבעזרת השם לא תתרחב עוד משפחת השכול, ושיבוא השלום גם על ארצנו. יהיה זכר חללי מערכות ישראל ברוך וחגוג בלב ישראל דור דור. ליבה של עיר שלמה פועם הערב מכאב, לזכרם של אהובנו נניח את זרי הזיכרון. להנחת זר בשם תושבי אשקלון אני מתכבד להזמין את ראש העירייה מר תומר גלם, וברקע צלילי השיר יורם בביצועם של סער והסקסופון והמוזיקאי זיו רהב. הנחת הזר ארגון יד לבנים יונח על ידי יעקב מושיאשוילי, אביו של הנופל נתנאל זיכרונו לברכה, בן 22 בנופלו. זר המשפחות השכולות
יונח על ידי הגברת רות מלול, אחותה של רב סרן תמר הלוי זיכרונה לברכה, שנפלה בעת שירותה בחיל הרפואה, בת 37 שנים בנופלה. הנחת זר אלמנות ויתומי צה"ל, יונח על ידי הגברת ננה ספיר, אלמנתו של אברהם זיכרונו לברכה, שנפל בעת שירותו במילואים ביחידת מג"ב, בן 54 בנופלו. הנחת זר צבא הגנה לישראל, יונח על ידי סגן אלוף במילואים ושופט בבית משפט צבאי, מר דוב גלבוע. הנחת זר המשטרה, יונח על ידי מפקד תחנת אשקלון, סגן ניצב משה לוי. הנחת זר ארגון רוטרי, הפועל באשקלון מאז 1955. הנחת זר מועצת הנוער. הנחת זר ארגון ותנועות הנוער. הנחת זר בית החולים ברזילי. מיום הקמתה ידעה מדינת ישראל שבע מלחמות, גלי טרור ופעולות איבה, והזמן החולף הוא רק זמן שחולף, ואינו משנה מכאב האובדן. סיפורן של בת שבע דורון וצליל מושיאשוילי.
אולי למדתי מזה משהו חשוב, כי בסוף כשזה נגמר יש סיבה לכל דבר. אני כאן ולא מתבזבז יותר. אם יכולת לזכור, לכל אחד יש לנו דרך לעבור, אבל בסוף שזה אור גדול מאיר הכל, ויותר כבר לא צריך לשאול. אני בא ללמוד מה שטוב ולחיות, להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז. בזאת אנו מסיימים את טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות איבה. הנכם מוזמנים להצטרף אלינו לשירת התקווה. בתקווה לימים טובים יותר, בהם נוכל לחזק ולהתחזק ביחד. תם הטקס.